לכל חבר מועצה יש זכות לדבר במליאה. אני מבקש להכיר ששווה ישבו להגיד את זה. בבקשה. אבל מה שאתה עושה זה גם סוג של אלימות, עזוב. בכל דיון, לפני הצבעה, אם היינו מקבלים את זה, את מה שהוא אומר היום, למרות שאני התנגדתי אז, לא היינו מצביעים בכלל הישיבות הבאות, לכל הצעה שעולה, לקבל את כמה מילים. מוסכם. כן? לא, אנחנו משפחה לא מוכנים. מה שאנחנו מציעים זה לאור הנתונים שהגיעו מהיועץ המשפטי. ולאור מה שהוא אומר שאנחנו לא יודעים, אבל לפחות הגיבוי של מה משרד החינוך יאמר על כל המהלך הזה. אז אני חושב שזה יהיה מאוד חשוב שאנחנו נקבל את עמדת משרד החינוך כדי לדעת אם המהלך הזה חוקי או לא חוקי, האם הוא ישים או לא ישים, והאם כל המקרים שהגשנו ושמנו בהצעה המקומית עדיין יהיו חלק מאותם נתונים שמשרד החינוך יצטרך לקבל אותם. ואם משרד החינוך יעמוד מאחורי זה ויגיד שזה ומשרד החינוך ייתן את לא מוכן אני רק רוצה רגע להבין ולחלק את ההצעה שלך. אתה אומר, אנחנו מעבירים, חיים, אני רוצה להבין, יש פה הצעה שאני שמענו להעביר אותה. לי יש שאלה, חיים. כן, אבל אנחנו משאירים את ההחלטה שלנו בעינה ככה. ההצעה שלך אומרת... שנייה, אנחנו מקפיאים את ההחלטה. בסדר, אני אעביר את זה. אנחנו מעלים את ההצעה להחלטה שלנו, זה כתובה כלשונה, ומוסיפים אליה שמשרד החינוך יביע את עמדתו במקום אדון ברקו. אבל הוא רוצה להציע לדבר. בדיוק. זה הצעת ההחלטה שלנו. זה בסדר. מה משרד החינוך שעכשיו? מה משרד החינוך? דני. קיבלנו את חוות דעתו של נוטי, אבל הוא אומר הוא כותב הסכם, אבל צריך בהסכם הזה, צריך לקבל את עמדתו ואת חוות דעתו של משרד החינוך. קיבלנו את העמדה של העמדה של משרד החינוך. אם משרד החינוך אמר איזה שאלות נשאל משרד החינוך? האם זה טוב? לא, אם זה חוקי. האם כל ההנחיות שלנו שהקצינו בדיוק, כל 9 תנאים האם זה חוקי? אבל מה, משרד החינוך יחליט בשבילנו, אני לא מבין אתכם. בוא נראה שיקבלו את ההחלטה הזאת, לא יקבלו אותה. אני רוצה להתנצל שהרבתי כי הייתה לי קראת שלי היום, אני ברחתי באמצע וממשיכים שם. אז אני יש להבין שלא ברחתי. יש לה גם לא עושה. הוא הציע להבין אמר שהוא לא יודע איך יחליט משרד החינוך בעקבות ההצניות של המועצה לקבל את ההחלטה בהצניות שלו. מה הוא אומר? זה מה שהוא הוא לא יודע!
הוא לא יודע. הוא היה אמור להביא חוות דעת, הוא לא הביא חוות דעת. הציע חיים, אני יכול להגיד את חיים וגלית, שזה יעבור למשרד החינוך. זו החלטת המליאה עם התנאים האלה, האם משרד החינוך מקבל את זה? אם משרד החינוך מקבל את התנאים שהם נקראים, אז זה לא הצעה אחת. לא הצעה של חמישה אנשים ברשות המועצה של משפטיים שלו ושהוא ילמד אם זה חוקי מה שהיא הוועדה הזאת או שהיא מתבטלת או שהיא קיימת. אני לא יודע מה זה להקפיד. מתבטלת ולעשות את הדיון מחודש. למה מתבטלת? למה מתבטלת? אם היא חוקית, למה מתבטלת? לא בעדה, דיון הבא. אבל היא מודעת. אני קודם כל רוצה שנגיד קודם כל אנחנו העלינו הצעה, אז זה שחור לבן. יבוא משרד החינוך ויגיד שחלק מהתנאים בסדר, חלק לא, מה את עושה בדבר? מבטלת. מבטלת? אז בוא נגיד לדיון. אנחנו קיבלנו החלטה מאוד פשוטה שנראית לי שלא צריך עורך דין כדי להבין אותה. אנחנו קיבלנו החלטה כזאת שאפילו הדיוט כמוני, זה אפילו אני מסוגלת להבין, שאומר ככה, אנחנו בעד ושמחים שבית ספר קסם ייכנס למבשרת בהתניות האלה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 התניות. עכשיו, זה לא צריך להיות עורך דין, מספיק לדעת עברית ולעשות יחידה בלשון, שאם אם אתה אומר, אני מסכים באלף, אם יתקיים A עד זה, ואם T לא מתקיים, אז ההחלטה נופלת, כאילו זה נראה לי מאוד פשוט. ההחלטה נופלת, צריך לרשום את זה. השאלה היא, אם הנושא הוא נושא של חוקיות, אז לא משרד החינוך, אפשר להגיד היועץ המשפטי של משרד החינוך. אם אפשר... צודק, אבל פספסת את ההתחלה, כי מוטי אמר שמבחינתו משרד החינוך, אני רק אענה לך כי לא היית נוכח, הוא אמר מבחינתו משרד החינוך זה לא פקיד יוסי כהן מקומה 3, מבחינתו משרד החינוך זה מנכ"ל משרד החינוך והיועץ, מנהל המחוז והיועץ המשפטי. אתם רוצים שנמסמך? לא, והיועץ המשפטי של משרד החינוך. אני אומר דבר אחד פשוט, לי לא משנה אם זה היועץ המשפטי ברקוביץ' ואם הוא בא ואומר ככה וככה, גם אני מכיר שיש לפעמים שיש הצעות שהן ככה וככה בלי לפגוע בעורכי הדין כמובן, אז אני אומר אפשר לבוא ולקבוע יועץ משפטי, אם זה השאלה. או, כי חבר'ה, אם אתם חושבים שמנכ"ל עכשיו ייכנס לתת לנו חוות דעת? לא מנכ"ל, מנהל המחוז. מה מנהל המחוז יגיד לך? מבחינה משפטית? הוא יכול להגיד לך בצורה שאתה לא יכול קרן קרב לדוגמה, המועצה מתקצבת, קסם יקבל קרן קרב, נכון? קרן קרב קסם יקבל, אז כלומר כבר יש לנו שקל אחד, לא הרבה, שקל אחד מעמסה על תקציב החינוך. זה אנחנו... תלמיד יכול ללמוד במולדת, אותו מעמסה תהיה לך. אבל פה לא מדובר בתלמיד אחד של מולדת של מבשרת. תגיד לי, אבל אתה לא שלי במה זה היום? זה בדיוק העברית הפשוטה של העברית שלי מאוד בין שני חברי מועצה העברית שלי מאוד פשוטה. לנסות לקבל את ההחלטה שלנו. העברית שלי מאוד אנחנו קיבלנו החלטה עם 9 סעיפים. שאם הכניסה של קסם עולה לתקציב החינוך עדיין של מבשרת שקל אחד, הבית ספר לא יכול להתנגד. נראה לי שזה מאוד פשוט. דני, זה אומר לך שמשרד החינוך עכשיו זה לא... מי במשרד החינוך?